יש באג בלגו פורטנייט. מה שאתם צריכים לעשות זה לקחת את החומר הזה, ועכשיו אתם עפים. אז אתם קודם כל תרוויחו מזה לעלות 3 דרגות. זה בוא נגיד 240,000 XP, 260,000 XP, ואתם יכולים להשיג מלא רובים בלגו פורטנייט ולנצח. אם אתם רוצים גם אני אראה לכם איך יש באג בפורטנייט, בבטל רויאל, איך מנצחים ניצחון לרמות. אז תעשו לי מנויים. עכשיו אני פשוט מרחף. לוחצים ירוק כדי לרחף. אבל תראו, אם זה היה מגביל, זה באמת באג אמיתי. אם זה היה לגו שהוא אין סוף, היה לי אין סוף בניות, ואין פה, אז רק שתדעו. זה פשוט אני רמאי. אם אתם רוצים לשחק איתי, תשחקו אותי ואז ננצח. אני אגיד לכם את השם שלי. תראו כמה קילומטר עשיתי. תראו, 500 קילומטר, וואו.